טוב חברים, שלום וברכה. אז היום אני רוצה לדבר על דני. דני היה לקוח שלי שבאירוע הראשון שלו הוא סגר ועשיתי להם את האירוע והם שמחו והיו מאושרים, ובאירוע השני מסיבותיהם הם, ואני לא רוצה להיכנס לזה, הם לא סגרו איתי את השירות שלהם. ואני רוצה עכשיו, בוא נשמע בבקשה את דני. דני בבקשה, בוא תספר להם. אז היה איחור גדול מאוד מאוד. שמחה גדולה, אבל איחור גדול מאוד. מה זה איחור גדול, דני? היה מעל 1.5 שעה איחור בכל מיני עניינים. ואז הגענו לחופה, אנחנו עומדים בחופה, ומאות אנשים מסביבנו, והרב אומר, איפה היין? אני מסתכל על המחותן, אומר לו, איפה היין? המחותן מסתכל אליי, אומר, איפה היין? ועל העיכוב הגדול מצאנו את עצמנו עוד דקות ארוכות, שכולם מחכים ליין. ואז חשבתי על נבו. אמרתי לעצמי, איפה אבישי? אם הוא היה פה, היה יין. ושמחות. אז חברים, כמו שאני אומר תמיד, תלמדו מניסיונם של אחרים. לאחר האירוע הוא אמר לי, פעם הבאה בעזרת השם, אנחנו לא שוכחים אותך, אתה תהיה הראשון שאנחנו נזמין אותך. אבל זה מה שאני אומר חברים, הדברים האלה חשובים, גם לשמוע את זה מאחרים. שיהיה רק בשמחות והמון מזל טוב. המספר שלי 052-720-3705.